הזדמנות לעשות משהו כל כך חשוב, ואסור לי לצאת מהתפקיד הזה, אני צריכה להישאר בו. ממש רציתי להיות בלב העניין המבצעי. מי שהיו לה את האירועים הכי שווים, זה היה יוקרה. כל תחנות מלמלה כאן 80. האחריות נופלת עליה. לא יאשימו את הקצינה או את המפקדת. זה קודם כל התצפיתנית. כי אנחנו מקצועיות ואנחנו נתעשת מהר. באותו רגע היה מלא אנדרנלין. זה היה כמו משחק מחשב. אני הגנתי בסופו של דבר למדינה שלי. אבל יכול להיות שאנשים נהרגו בגללי. זה בן אדם, את רואה על מה? את הולכת לכלא. אם היא הייתה שומרת יותר טוב, אז הכל היה יכול להימנע. אבל בגלל שהיא מצמצה לרגע, אז חטפו/רצחו. אמרה לי, תעצרי את עצמך, אני עוצרת, אבל אתן לא מטפלות בי. אני כאילו לא הייתי תחת אש. הייתי במקום מוגן, הייתי בחמ"ל. אמנם תצפיתניות הן כמו דני דין, רואה ואינו נראה, אבל הגיע הזמן שיראו אותה. כל תחנות מלמלה כאן תפוזינה.